טוב, שלום לכולם, שלום ליה, שלום חיים. שלום, בוקר טוב. אנחנו בפורמט חדש, רואים אותנו. וואו. חלק מהאנשים רואים אותנו. נכון, אבל אני יושבת כרגע מול מסך שאני גם רואה אותנו, ומי שיבחר להמשיך לשמוע אותנו, אז להקשיב לנו, אז ימשיך רק לשמוע אותנו, ומי שירצה לראות אותנו גם יכול לראות אותנו. אז אנחנו בעוד פרק של היברעות, ואנחנו מקליטים אותו בשבוע הזה של כל הימים המיוחדים של מדינת ישראל, יום השואה, יום הזיכרון, יום העצמאות, זה ככה, כל הסיפור שלנו בשבוע, נדחס לשבוע אחד. לגמרי. כן. ככה, הרבה מחשבות על המציאות שכל כך לא נורמלית פה בשנים האחרונות, והקשר של זה לימים האלה, איך זה משפיע עלינו מבחינה רגשית, האם זה משפיע עלינו מבחינה רגשית, האם אנחנו יכולים להכיל, לא יכולים להכיל, איפה, מה קורה עם עולם הרגש שלנו, עם כל הטירוף הזה. כמובן שאם אתם רוצים להגיב. קצת אמרתי מקודם, בשיחה שהייתה בינינו לפני כן, שאני מרגיש שבמידה מסוימת השנה, הימים האלה, כולם, הם כאילו חיים בתוכנו כל השנה, בתוכי לפחות. זה משהו שכאילו גם המשמעויות הפנימיות של יום הזיכרון, גם של יום השואה, גם של יום העצמאות, הכל כל כך חי, כל הממד הלאומי שלנו, וכל מה שהוא מביא, הכאבים, השמחות, החוסר ודאות, לא יודע, כל דבר שהוא, הכל צף בעוצמה מאוד גדולה כל השנה, והימים האלה כאילו, הם, לא יודע, תזכורת למה שכבר זוכרים, בהרגשה שלי. לגמרי, ומה שזה עושה, מה שזה גרם לי לחשוב, זה שהם, בלי קשר לימים האלה, אבל זה מתחבר למה שאתה אומר, על זה שזה כל הזמן הסיפור הלאומי שלנו חי בנו ביום יום, וחשבתי על זה שפעם כשהייתי צריכה להתמודד עם דברים, זה היה דברים ברמה האישית, הילדים שלי, הבן זוג שלי, העבודה שלי, כל מיני דברים שהעסיקו אותי, ועכשיו כל הדברים האלה, אני מקווה שאני לא מזניחה אותם או משהו כזה, אבל לא זה מה שמעסיק אותי. מעסיק אותי כל הזמן כמעט, דברים ברמה הלאומית. וזה, אני אומרת כל הזמן כמעט, כי הכמעט נורא נורא קטן. זה מעניין, את יודעת, את אומרת את זה, ואני, קודם כל זה דווקא מרגש אותי, מה שאת אומרת, ופותח לי איזושהי מחשבה אולי איזושהי משמעות למה שקורה לנו. כאילו, זה נכון. אני חושב שבמשך שנים רבות, הצד הפרטי של כל אחד מאיתנו היה מאוד מאוד נוכח. אי אפשר כרגע, בשנה וחצי, שנתיים, לא יודע, האחרונות, אולי יותר אפילו, לחיות פה במדינה, בלי שהשאלות הלאומיות יהיו בבטן של כל אחד מאיתנו, זה פשוט כאילו לא, זה לא עוזב אותנו ולא יכול ללכת מאיתנו. ואני אומר לעצמי, שאני חי מתוך איזושהי הבנה שכל מה שקורה, לא סתם קורה, זה חלק מתפיסת עולם שדיברנו עליה כמה פעמים, את ליה מדברת עליה המון, כל הזמן אנחנו שואלים את עצמנו, ברמה פרטית, אבל הרבה פעמים. נכון. למה זה דווקא זה, למה אני, למה עכשיו, כל מיני, כלומר, לכל דבר יש משמעות, ובא לילד משהו, ועכשיו פתאום השאלות האלה הן כבר לא נשארות ברמה הפרטית, הן הופכות להיות ברמה הלאומית, ואני אומר, אולי זה חלק מהסיפור, שנתחיל לשאול את עצמנו שאלות על עצמנו כעם, אנחנו לא יכולים להישאר רק בעובד הפרטי. נכון, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו שאלות כעם, אבל גם וגם. כי ראינו שכשהיה צריך, ב7 באוקטובר 23, כולם היו שם. אבל זה לא אותו דבר כמו לשאול שאלות. עכשיו אנחנו במקום
זה לא מה לעשות, עכשיו זה לשאול, לעשות את העבודה הפנימית, כאילו, עשינו את העבודה, אתה בחוץ כולם ידעו לעשות, עכשיו השאלה, מה העבודה הפנימית שנדרשת? כן, אנחנו נדרשים פתאום לשאלות על הערכים שלנו כעם דווקא, ולא כפרטים. כלומר, עד עכשיו, אוקיי, את חיית את חיי, אני חי את חיי, כל אחד מאיתנו יכול להחליט מה עולם הערכים שלי, לפי מה אני מנהל את החיים שלי, ופתאום, רגע, לא. עכשיו אנחנו צריכים, לא, עכשיו נעמוד מול השאלות של איך אנחנו כעם רוצים לחיות. ואני מתחבר לדברים שדיברנו בעבר, שבסוף, כן, הבשורה שלנו, בתפיסה שלי, הבשורה שלנו לעולם, היא לא בשורה של פרטים. היא בשורה של עם. כן. ובמשך שנים רבות, גם לפני הקמת מדינת ישראל, וגם אחרי הקמת מדינת ישראל, יכולנו יותר כאילו לשים את השאלות האלה בצד, או המציאות אפשרה לנו טיפה יותר לשים את השאלות בצד. ומבחינתי יש ברכה בדבר הזה, שהשאלות עומדות מולנו, נכון שזה עולה בצורה כואבת, אבל בואי, אני אומר לעצמי, האם יש לנו את הפריבילגיה כעם, עוד לפני כאן ועכשיו, לא לעסוק בשאלה של מערכת משפט? כדוגמה, כן? אני מסתכל על זה, כל נבואות הנביאים, שעוסקות בחורבן שלנו כעם, מדברות על זה, ממש על זה, על הסיפור של מערכת המשפט, האם משפט הוא משפט צדק או לא משפט צדק, זה הזעקת כל הנביאים, על זה נחרבנו, עכשיו אנחנו צריכים להיבנות, האם יש בכלל אופציה שניבנה בלי לעמוד מול השאלה הזאת, במלוא התוקף שלה, ברוך השם, הגענו לזה, זה ברור כואב, אבל לנו ברירה. אפשר להסתכל על זה, אבל בשני אופנים, אפשר להסתכל על זה באופן של יופי, הנה הגענו לזה ואנחנו דנים בשאלות עומק שצריך לדון, ולאורך כל השנים דנו במערכת המשפט, אז גם עכשיו, ואפשר להסתכל על זה במובן של, אז עוד פעם אנחנו חוזרים על... אני אגיד לך, את שואלת שאלה טובה, אני אגיד כאילו מה עלה לי מיד שאמרת את זה. אז היה נביא אחד, שצועק ברחוב, חבר'ה, אתם איבדתם את זה, כולם הסתכלו עליו, שחרר אותנו, כאילו מה אתה רוצה, ואפילו הכניסו אותו לכלא, רצו להרוג אותו. היום, מי שצועק, זה העם, נכון, אלה צועקים ככה, ואלה צועקים ככה, אבל כולם כואב להם בבטן, מערכת המשפט. אף אחד לא אדיש לזה. זה אומר, זה חייב להיות ככה, וזה אומר, זה חייב להיות ככה. ואז הייתה אדישות. אז אנשים, הכל היה מסואב, ואנשים היו אדישים לזה. כן. אז אני רוצה להתחבר למילה אדישות רגע, ולהגיד בדיוק כתבתי השבוע פוסט, וגם דיברנו בפרק הקודם, על המקום הזה שאני שומעת ממש הרבה אנשים, שלא מסוגלים להכיל את מה שקורה, ועושים צום חדשות. צום תקשורת. צום תקשורת, ממש אבל הרבה אנשים. גם אני. זה קטע, זה פשוט מדהים איך הגל פשוט הולך וגדל, והיה חשוב לי לדייק את זה, שהסיבה שאני עושה את זה, היא לא מהמקום של... שאת גם עושה את זה? עכשיו, מה שחזר. אני מעל חודש לא ראיתי חדשות. אוקיי, וגם לא שומעת, לא כאילו... שומע, אתה יודע, אתה לא יכול לא לשמוע. כן, אבל ברמה של חברה סיפרה לי, או ברמה של כאילו אני לא פותחת את ואז אני גם לא פותחת את הרדיו? לא פותחת רדיו, לא פותחת טלוויזיה, כן חוטאת מדי פעם בפייסבוק, וגם בודקת מה זה עושה לי בגוף, בודקת מה זה עושה לי בנפש, וכמה שיותר מתקפלת משם וחוזרת לענייניי, ממש במודעות, מעל חודש כבר. וואו. כן, וחשוב לי כן לדייק את זה, שזה לא מהמקום שיש לי טענות על התקשורת, זאת לא הסיבה. הסיבה היא התקשורת, אפשר לדבר על זה בהזדמנות, דיברנו על זה פעם, יש לי הרבה מה להגיד על זה, זה לא מהמקום הזה, זה מהמקום שלא יכול להכיל את מה שקורה, את המציאות, לא מהתקשורת. ודיברת קודם על אדישות, וזה גם לוקח כמובן להרבה מאוד שאלות של, אם אני לא מקשיבה למה שקורה, האם זה
הופך אותי לאדישה? האם אני מאפשרת לכל הדברים האלה לקרות ולא לעשות משהו? זאת השאלה, אלה השאלות שאני גם שואלת את עצמי. כן. וזה מתחבר גם לשאלות של הגדולות האלה שאנחנו מתעסקים בהן, של אנחנו מבינים שהמציאות פה היא כמעט בלתי ניתנת להכלה, זאת אומרת, הכאוס הוא טוטלי, הסיפור הזה שדיברנו על זה גם בקבוצה של המסע העולמי, כמה קשה לחיות בעולם שאין בו אמת. כמה היה קל פעם שאמרו לך משהו, וחשבת שזה האמת, ידעת שזה האמת, זאת אומרת, המקום הזה של לחיות במקום שאין בו... אני חושב שדייקנו שם, את דייקת, נדמה לי, ליה, איזושהי חלוקה בין אמת לבין עובדות. נדמה לי שאת אמרת את זה. כלומר, עולם שאין בו עובדות. מישהי שם אמרה, אנחנו נמצאים גם מהמקום של כולם, הכל, הרבה מאוד זה פרשנויות, יש רכיב מאוד קטן שהוא עובדה, בעולם שבו גם בכלל כל נושא של AI מתפתח, וכאילו אתה אפילו רואה סרט ואתה לא יודע בכלל מה אתה רואה. זהו, שהיום אתה כבר לא יכול לסמוך על שום דבר שהוא אמת. שהוא עובדה. שהוא עובדה. ואז כן בסופו של דבר, יש איזושהי אמת, השאלה מה מידת היכולת שלנו להיחשף אליה, עד כמה אנחנו יכולים בכלל באמת לדעת, האם מה שמעורר עכשיו את הרגש שלי זאת המציאות, או שמשהו שמישהו החליט שאני אראה, ובכלל זה לא הסיפור, מישהו צלם לי מזווית מאוד מסוימת, או קיצור, כל דבר אחר. ובהקשר הזה אני אגיד, דווקא, את אמרת כאלי, אני לא צמה בגלל התקשורת, בגלל שקשה לי להכיל. אני חושב, אני בצום הזה, שוב, אני כן צורך, סיפרתי לכם כבר דרך איזושהי קבוצת וואטסאפ, אבל זה מאוד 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 מינורי, וזה כן מהמקום של, אני חושש, אני מבין שכשאני חווה, לא משנה מאיזה ערוץ, אני לא פוגש עובדות, אני פוגש משהו שמישהו החליט שזה מה שאני צריך לפגוש, ואני אומר, זה משתק אותי, זה גורם לי להצפה, כן. זה גורם לי שאני לא יכול לעשות. מה שמישהו מחליט בשבילך כן, למה תהיה חשוף? אנחנו רואים מה קורה, אנחנו רואים, זה מציף, זה מסעיר, זה גורם לאנשים להיות הרבה יותר מקוטבים אחד עם השני. אני אומר, רגע, אני לא מאמין שזה מה שיכול לקחת אותנו למקום חדש. הפילוג שנוצר בעקבות מה שאלה רוצים להראות לי ואלה רוצים להראות לי. אז אני צם מזה, אני לא מוכן להיחשף לזה, ואני מרגיש שזה לא משתק אותי, גורם לי להיות אדיש. להפך. זה מאפשר לי תנועה. לא אם הייתי שם כל הזמן, אני לא בטוח שהיינו יכולים להקליט את הפודקאסט הזה. אני לא בטוח שהייתי יכול להיות להנחות יחד איתכן את המסע העולמי. כל הדבר הזה, לפחות בתוכי, מתאפשר מזה שיש לי איזשהו מרחב שגמיש בתוכי. ומה שקורה בחוץ גמיש, זה אני לא יודע. זאת לא מילה שאני יכול להגיד על שום ערוץ. נכון. נכון. כן. שוב, הנקודה היא שכן, התקשורת מלבה ומכתבת וכו' וכו' וכו', אבל כרגע המציאות כמו שהיא קורית במדינת ישראל, היא מאוד קשה להכלה. זה נכון. מצחיק אותי שבקבוצה הרבה פעמים יש את הקול שאומר, זה לא ככה, הדברים הם לא כאלה נוראיים, מציגים לנו... כל המקום הזה של תראו גם את הטוב, דברים שאחרי זה, אני מודה שזה מפעיל אותי וזה... יש הבדל גלי, אבל בין, לפחות עבורי, בין רע לבין קשה להאכלה. בסדר? אני כאילו מבחינתי לגמרי מתחבר עם הקשה להאכלה. מאוד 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 מאוד. אני גם יכול להתחבר לזה שיש חלקים בתוך המציאות שלנו שהם רעים, נקודה. שהם נוראים, אפילו חלקים, כמו שאמרת, כאוטים. אבל כן אני רואה מציאות מורכבת, שיש בה גם וגם. אני יודע שגם את אמרת לי, כמה פעמים, שאת רואה את המורכבות. זה לא אני רואה את המורכבות. מציאות שיש בה גם טוב, גם רע. אני מסכים שכאילו כשמישהו כל הזמן אוחז, רגע, אתם לא רואים את הטוב, אתם לא רואים את הטוב, אתם לא רואים את הטוב, אז כאילו זה נותן, זה גם איזשהו
כיתוב שנותן תחושה, בוא אתה לא מחובר למציאות. ואתה גם לא רואה באיזה מצוקה אני נמצאת, אם אתה כל הזמן אומר לי, אבל יש מדדים שאומרים כמה טוב פה, ואני אומרת לך, אבל אני לא יכולה לנשום, אז מה זה עוזר לי שיש מדדים ש... נכון. אבל זה, שוב, הדיוק, חשוב לי הדיוק, מורכבות יש, ולדעתי אנחנו מכאן והלאה נחיה תמיד בעולם מורכב, העולם מזמן כבר לא פשוט, בגלל 2000 סיבות שאין טעם, זה לא עניין של מורכבות, יש את הסיפור של מורכבות, ויש את הסיפור של התקופה והנוכחית, והמציאות שבה אנחנו חיים, שהיא לתפיסתי, לתפיסת העולם שלי, רעה, ולא צריך לחבר ביניהם, מורכבות, זה סיפור שאנחנו כל הזמן נחיה בו, ואנחנו לומדים לחיות בו, וזה חלק ממה שאנחנו מתפתחים איתו. דרך אגב, גם הסיפור של אין אמת, כנראה בא לפתח בתוכנו, את העניין הזה של לשאול את עצמנו את השאלות, ולגלות מה האמת שלנו. אני רואה גם את התנועה הטובה בדבר הזה, זה לא רק רע, יש בזה גם חלקים טובים. יש את המורכבות, ויש את זה שקוראים פה, שכרגע הקרקס, מבחינתי הקרקס שמתחולל בו, פה הוא ממש ממש רע. וכשאני אומרת לעצמי, אם אני לא אראה חדשות, מה זה אומר עליי שקורה פה כרגע כזה טירוף, ואני לא נחשפת אליו, האם זה אומר שאני נותנת לזה יד, ומאפשרת לזה לקרות, או שזה אומר עלי דברים אחרים. אני כרגע מחפשת את הדרך, שזה לא יהפוך אותי להיות אדישה או לא מעורבת, אני רוצה להיות מעורבת, אבל אני מנסה לחפש את המקום שלא מתחרפן ממה שקורה פה, ומאוד מאוד, זה דורש ממני המון המון עבודה, ואני מסתכלת על העבודה הזאת, זה מעניין אותי גם לראות מה מפעיל אותי, ולמה זה מפעיל אותי, ואיך אני יכולה שזה לא יפעיל אותי, איך אני יכולה להיחשף לכל באמת, השיגעון הזה שקורה פה כרגע במדינת ישראל, ולא להשתגע מזה. ראיתי בסטטוס שמישהו העלה, יצירת אומנות של תלמיד תיכון, אני חייב להראות לכם את זה, אבל עכשיו אני לא, שתלמיד תיכון מאיזשהו מקום, עבודת גמר כזאת שהוא עשה, מדהים, זה באמת היה מרגש לראות. אני אתאר את זה, זה לא כמו לראות, אבל רואים סתם בליל של חפצים. כן, רואים שם כאילו כל מיני שטויות, נראה כזה garbage כאילו מהבית, כל מיני חפצים מהבית, שמפוזרים בצורה לא הגיונית ולא מסודרת, ולא מזמינה בכלל להסתכל על זה. ורואים, כאילו, ויש שם מנורה שמקרינה אור על זה, ואז רואים את צל על הקיר שמאחורי הרמת הכלום הזאת, הכאוס הזה. ומה שרואים בצל זה חייל, עם כסדה ונשק, ויש שם כיתוב ליד שבו הוא מתאר, איך שהוא חי בבית של אבא איש קבע 30 שנה, ותמיד היה חסר לו אבא, והבית היה תמיד חסר ומבולגן, ולא, זה קשה, הוא אומר, וגם בשנה וחצי האחרונות, אני רואה חברים, שאת מה שהם חווים בשנה וחצי האחרונות, כשאבא לא נמצא בבית, אני חוויתי 30 שנה, כאילו, הבית, הוא לא בן 30, כן, אבל הבית חווה 30 שנה. ופתאום, גם כשאני שומע אותם, וגם כשאני מסתכל על החיים שלי, אני מבין שלכל הכאוס שאני חוויתי, יש משמעות. יש משמעות. כלומר, הצל הזה, נכון, הכל נראה בלגן בתוך החיים, אבל בסוף זה הולך לאיזשהו מקום. אבא לא סתם הלך לשם. היה לזה איזושהי מטרה, היה לזה איזשהו כיוון. זה מה שהוא רצה כאילו להביע שם. והוא לקח את זה למקום של כן, אנחנו לפעמים חווים איזושהי מציאות כאוטית. יש לה איזשהו כיוון. מאוד, סתם, אני חושב לעצמי, נער, כאילו, מדהים. באמת מדהים בעיניי. אנחנו חווים איזושהי מציאות כאוטית, אבל המציאות הכאוטית הזאת היא הולכת לאנשהו. ואת שאלת, למה אני לא, כאילו, איך מחזיקים? את שאלת שאלה טובה, כאילו, איך לא להתחרפן מצד אחד, לא להישאר אדישים מצד שני. בעיניי שאלת השאלות, אני יכול רק לענות מתוכי.
קודם כל אני חייב להגיד בסוגריים, אני לא דואג שתהיה אדישה, גלי. הדבר האחרון שאני יכול לדמיין עלייך זה אדישות. כי את כל הלב שלך שם, זה אין דבר כזה. לא, ברור, אבל אני מנסה לשמור על שפיות. נכון. לא בא לי לא לישון בלילה, אתם יודעים שאני לא ישנה בלילה, זה לא בכיף. לא ישנה בלילה. אז אני רוצה לישון בלילה. לגמרי, ואני אגיד שהדבר שלפחות, אני לא הייתי מסתדר בתוך החיים שלי בלי אמונה. באמת, אני פשוט לא הייתי מסתדר. באמונה אני רוצה כאילו, כמובן אמונה באלוקים, אבל אני רוצה כאילו לקחת את זה כאילו יותר למילים שיותר אפשר להבין אותם. מבחינתי אמונה באלוקים זה אמונה בזה שיש מישהו, עכשיו תחליפו את זה במה שאתם רוצים, כאילו אין לי בעיה, אבל אני אומר, יש מישהו שמוביל אותנו לאנשהו, בסדר? זה לא כאוס. שהכאוס הזה שאני חי בתוכו, ואני מסכים איתך, זה באמת נראה כאוטי בחלקים רבים, הכאוס הזה שאני חי בתוכו, כשיש איזושהי נקודת אור שמאירה על זה, בסוף יהיה אפשר לראות בצל איזושהי משמעות. אני לא יכול לראות את זה. מדובר פה, אתה אמרת כמה פעמים, באירועים בסדר עולם, בסדר גודל תנכי, קראת לזה. נכון, אירועים בסדר גודל תנכי, אתה לא רואה את המשמעות שלהם בשנתיים, גם לא, לפעמים גם לא ב-70 וגם לא ב-100 שנה. זהו, שאת המשמעות אתה לא רואה במיד. אתה יכול לראות את זה רק בפרספקטיבה של זמן. נכון. ורק בלהבין את המהלכים שקרו פה לאורך זמן. והחוכמה היא להיות יכול להחזיק את זה שיש איזושהי משמעות. בדיוק. שיש איזושהי מטרה לכל הבלגן הזה. תכלית. נכון. ולכן לחלק את זה לרע וטוב, זה פחות מדבר אליי. אני פחות יכולה להסתדר עם את אומרת על משהו שהוא רע ואת אומרת על משהו שהוא טוב, אני פחות יכולה להסתדר עם זה. אני לא אומרת שהכל טוב, כי יש דברים שהם לא כיפים, הם כואבים, הם לא נעימים, הם קרו לנו, אבל כמו שאתה אומר, יש לזה איזושהי מטרה, איזושהי תכלית, איזושהי משמעות, שאפשר לראות אותה במשך השנים. אבל, ולכן צריך בהתחלה לא לשפוט משהו כרע או כטוב. וזה בעיניי המורכבות גם, חלק מהמורכבות. את יודעת לי, את אומרת את זה, ואני נזכר שברמה הפרטית, הרי זה מה שלימדת אותנו, כאילו, וואו, שנים אחורה, זה כאילו, זה מה היכולת כאילו לראות מה שקורה לנו ברמה הפרטית בתוך החיים שלנו, כמשהו שיש לו איזושהי משמעות, לא יודע מה, זה לוקח להתפתחות. נכון. ופתאום עכשיו זה לקחו לנו את הווליום, ומישהו עושה את זה ז'ו, העלה את הווליום עכשיו למקום מטורף, שזה ממש רחוק להיות רק ברמה הפרטית, ופתאום, גם להחזיק את זה ברמה הפרטית זה לא כזה קל. נכון. להיות דיברנו על זה, בהקשרים אחרים פרטיים שלנו, כאילו להיות בחוסר אונים פתאום, גם ברמה פרטית בכל מיני דברים, שאתה לא מבין לאן זה הולך. נכון. בטח ובטח כשמדובר ברמה לאומית, זה דורש אמון מאוד מאוד עמוק, אמונה מאוד עמוקה בזה שזה הולך לאן שהוא טוב. אני בהקשר של השאלה שלך גלי, אחרת הייתי, כמו שאת אומרת, לא הייתי יכול לישון בלילה. זה המשפט הזה של אני מאמין המקומות שבהם אתה עוצר ואתה הולך ואתה אומר, אני מאמין שיש פה מישהו שהוא באמת זה שמסדר פה את העניינים ונותן לדברים משמעות וכולי, וזה משפט שככה גם בקבוצה אמרו אותו השבוע, וכאילו התחשק לי להגיד שזה המקום שהוא הבריחה בעיניים, כאילו איפה שקשה, מישהו יסדר את זה, כאילו זה גם מעורר אצלי כזה קול, אני רוצה שתדע, ולא בקטע לא בקטע, זה דווקא חשוב לי, מה שאת אומרת עכשיו, כי אתה מכיר אותי חיים, ואתה יודע שגם לי יש הסתכלות רוחנית לגמרי, גבוהה. לגמרי. וגם אני מסוגלת לעשות את הדבר הזה שליה לימדה אותנו לפני שנים, של להבין שיש לדברים סדר, ויש להם איזשהו משהו שאנחנו לפעמים לא רואים אותו. לגמרי, וזה שאני נושא את זה, אני שם על זה את המילים אלוקים, זה לא קשור ליכולת להחזיק את המבט הזה. אני מחזיק את זה בניסוח הזה, ואני יודע שאת ליה ואת גלי מחזיקות את זה,
בניסוח שלכם, וזה, אני לגמרי רואה את זה, ואני גם חושב שאת צודקת, במילים שאת אמרת בריחה, אמונה באלוקים יכולה גם להפוך להיות בריחה. אני רואה את זה. או כל, אני אגיד את האמת, או כמו כל תפיסה רוחנית אחרת, היא יכולה להיות בריחה. ואני רוצה להגיד, הקול הזה שהבאת עכשיו מבחינתי, הוא גם איזשהו קול הזהרה, שאני נושא אותו בתוכי. כן, אם אני מגלה שהאמונה באלוקים לוקחת אותי, כמו שחששת מקודם, אמרת ובצדק, לאדישות, ולהסכים ולאפשר לדברים שקורים פה כרגע לקרות, מתוך ידיעה שזה מוביל אותנו, יש מישהו שהוא אחראי על הדברים, והוא מוביל אותנו למקום טוב, ואנחנו לא יכולים לראות וזה, ומתוך המקום הזה, לא לנקוט עמדה, או לא לעשות משהו כדי להפסיק עוולות נוראיות שקורות כרגע, אותי זה מפעיל. אני מסכים איתך לגמרי, אני חושב שבאמת, יש כאילו, הנושא הזה של, זה נקרא אמונה והשתדלות, כן? מה היחס בין אמונה להשתדלות בתוך עולם התוכן היהודי, ואני רוצה להגיד, יש בזה המון נכתב על זה, אבל התפיסה שאני מרגיש אני מחונך עליה מתוך ארון הספרים היהודי, זה אמונה נכנסת במקום שבו נגמרה ההשתדלות. לא במקום שבו, קודם כל השתדלות. אני לא יכול לבוא בטענות לריבונו של עולם, אם אני לא עשיתי הכל. הוא נכנס במקום שבו נגמר לי מה לעשות. מקסים. וזה מאוד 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 חשוב. מקסים, תודה על הלימוד הזה, זה עוזר לי, זה באמת עוזר לי לחשוב ככה. כשאני מתהפכת בלילה, ואני כן חושבת, אז אוקיי, אז מה כן? אז יש כאוס, ויש עוולות נוראיות, ויש את כל מה שיש. מה כן? ודיברנו כבר גם בפרק הקודם, וגם עם הקבוצה, דיברנו על זה שהעובדות לא משנות בכלל, ושכל פעם קורה משהו, ושני הצדדים מפרשים אותם כמו שמפרשים אותם, זה בכלל לא מקרב, לא משנה כמה אנחנו נדבר, וכמה נקדיש לזה זמן, וכמה אני אנסה להסביר לך איך אני רואה, איך אני תופסת את מה שקורה כרגע במציאות, וכמה אתה תנסה להסביר לי את איך שאתה רואה את המציאות. הדבר הזה כנראה לא יקדם אותנו למקום יותר טוב, אנחנו מסכימים על זה. אני רואה אצלך... אני אגיד, איך שאנחנו עכשיו, כן. אני שומע אותך ואני נזכר בטיפול זוגי נוראי שהייתי בו אתמול. הדמיון אף פעם לא מרפא ממני, באמת היה זוועה. גם זה קורה בתוך חדר הטיפולים. אבל מה שראיתי זה בני זוג שהם כל כך מופעלים בתוכם, ברמה כל כך קיצונית, ולא מצליחים להירגע, שלא משנה מה יגידו, לא משנה כמה הכוונה שלהם באותו רגע שהם אמרו את זה הייתה לקדם משהו, כלום, כל מילה שנאמרת הופכת להיות חרב. כן. כל מילה. כן. וזה לא משנה מה הייתה הכוונה. ומה שאני יודע מתוך הניסיון שלי, שזה לא בגלל שאי אפשר לברר, אלא שכל הזמן כמטפל, לאן לוקחים אותי למקום של בוא נחליט, או ככה, או ככה, או ככה, או ככה. אולי צריך לעשות את זה, אולי צריך לעשות את זה. ואני כל הזמן העבודה שלי זה להרחיק משם. אין טעם עכשיו לדבר על התוכן הזה. בואו לאט לאט, יש דרכים לעשות את זה, אבל בואו לאט לאט נבנה אמון. זהו. נבנה קשר, וכשזה קורה, מבטיח לכם שכל התכנים שמעניינים אתכם, אתם רוצים לדבר עליהם, יהיה להם מקום, והם גם יגיעו אני לא אוהב את המילה פתרון, אבל כן, הם יגיעו לפתרון, הם יגיעו למקום חדש. כן. מקום יצירתי, מקום שיהיה גם טוב לך, גם טוב לך. אני מרגיש שזה, שאלת כאילו, אז מה, לאן הולכים מכאן? ברמה הלאומית? ברור לי. הסיפור הוא לא, כאילו, התכנים חייבים להגיע לידי פתרון בסופו של דבר, אבל הם פשוט לא יגיעו לשם, לפני שיהיה איזשהו חיבור, אמון. כן. משם, הגיע. זהו, אז פרצת לדלת פתוחה במובן הזה, כי זה בדיוק מה שאני עניתי לעצמי, אמרתי לעצמי, אין טעם יותר לנסות לשכנע אחד את השני, אין טעם יותר שאני אסביר לך כמה אני רואה את מה שקורה פה כרגע כאיום ונורא, וזה נכון לגבי גם מה שאנחנו עושים בקבוצה, וגם בכל הקבוצות שנעשות. נראה לי שההשקעת אנרגיה הכי חכמה כרגע במדינת ישראל, היא לנסות לבנות אמון בין
בין כולם, בין שני המחנות, בין כולם, כל הניסיון הזה למי התחיל ובגלל מי, וכל הדבר הזה הוא רק... ומתוך מה שאמרת, יש משהו שדווקא לא הייתי רוצה שתפסיקי. זאת אומרת, אני לא רוצה לשכנע, אני לא רוצה לדבר על מי השם, אבל היה משפט אחד שאמרת, ולספר לך עד כמה בשבילי זה היום ונורא. וזה אל תפסיקי. כן. וזה אל תפסיקי. כן. אני חושב שזה חשוב, כי אם אני לא יודע כמה בשבילך זה היום זה נורא, אז אני חי בסרט. כשאני מסתכלת על הקבוצה שלנו, על המסע העולמי, אני רואה, ואנחנו אחרי 12 פגישות שעשינו פרונטלי, ועוד איזה כמה פגישות שעשינו לא פרונטלי, חלקן רשמיות, חלקן לא רשמיות, אני רואה שמה שמחזיק את האנשים, זה האמון. זאת אומרת, מה שבנה את מערכת היחסים ואת היכולת בכלל להקשיב, זה האמון בין האנשים שהם ממחנות שונים, מדעות שונות, מפרשנויות הפוכות לחלוטין לאותן עובדות, ומה שבכלל ממשיך או מחזיק את היכולת להחזיק את המורכבות, זה האמון בין שני האנשים. וגם בתוך שלושתנו אנחנו רואים את זה. לפעמים את וחיים הגעתם משני מחנות שונים, אני פחות מדברת את זה, אבל את וחיים הגעתם משני מחנות שונים, ולאן הגענו? אני זוכרת משפטים של חיים, אמר אני אוהב אותך ואני לא מוותר עלייך. וואו, זה היה ענק, וגם את הצלחת לעבור תהליך שם, בזכות זה שהכרת את חיים, וידעת שחיים רוצה טוב. כן, כן, אז אני לוקחת את זה לעוד צעד, זה לא רק לא לוותר על להגיד את הכאבים שלנו, כי כשאנחנו אומרים את הכאבים שלנו, אנחנו צריכים ללמוד מזה גם מה להפסיק לעשות הלאה. זאת אומרת, אם נבנה אמון עכשיו, אם נקדיש באמת את האנרגיה שלנו ואת הזמן שלנו, לבנות אמון בין כל החלקים של העם, נצטרך לעשות את זה גם ברפרנס לאיך הגענו למקום הזה, וללמוד מה לא לעשות עוד פעם. כי ב-wishful thinking שלי, מתישהו הגל האחור הזה ייגמר, ואז באמת נצטרך להתחיל לבנות פה סוג של מחדש, עם אמון, לאיך אנחנו רוצים לדבר אחד עם השני, איך אנחנו רוצים שמערכת המשפט תיראה, ואיך אנחנו רוצים שכל המוסדות יראו, כי יש פה כרגע פירוק פחות או יותר של כל המוסדות. ולכן גם חשוב שנדבר על הכאבים שלנו, אני מסכימה עם זה ולבנות אמון. אבל את אומרת לא רק אמון ברמה של היכולת שלנו להרגיש כאב אחד של השני, אלא גם לאן אנחנו לוקחים את זה באופן מעשי. ואני מסכים. כן, אבל זה כמו שאמרת על הזוג הזה, כן, אין טעם לדבר עכשיו על מה עושים, כי... כן, כן, אבל ואז צריך לראות מה עושים כדי לבנות אמון. ואחד הדברים שהם דווקא כן קשורים למקום המעשי, זה היכולת שלי, של כל אחד, כאילו, אני מדבר עליי, לראות מה פוגע עכשיו, בשני, במה שאני עושה. לקחת על זה אחריות. אני כן חושב שזה מאוד משמעותי. קודם כל ברמת ההכרה. ואחר כך גם ברמה המעשית. אנחנו צריכים להשקיע המון בלדעת מה פוגע עכשיו במישהו אחר. כי אנחנו לא יודעים את זה. נכון. לכן אמרתי, אל תפסיקי להגיד לי מה כואב לך. וזה בכמויות מסחריות מה שפוגע כרגע אחד בשני. נכון. וזה משהו שהוא, אני אגיד גם יותר מזה, אנחנו מאוד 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 בהקשבה פנימית למה השני פוגע בי. זה, כל החיישנים שלנו מכוונים לשם. נכון. הכל. וכמעט אפס
תשומת לב למה נכון. אני פוגע בשני. כי זאת נראית לי אחת המשימות הכי קשות. נכון, אז זאת להפסיק נטייה טבעית. לעשות את מה שפוגע בשני, כי הרבה פעמים כשאנחנו פוגעים בשני, זה נותן לנו איזשהו מקום של, זה איזשהו צורך או סיפוק, או... את יודעת מה, אני אפילו לא הולך לשם. זה בא מתוך מצוקה. בדיוק. זה בא מתוך מצוקה שלי. אנשים לא, באמת, אני לא חושב שיש במדינה שלנו אנשים רעים. אני לא חושב. אנשים נמצאים במצוקה. אנשים מרגישים מכל הכיוונים, שמפעילים כנגדם כוח, שפוגעים בהם, הם מפוחדים. ואז מתוך הדבר הזה, בטח ברמה של המערכות, חד משמעית, אבל גם ברמה של הציבור, מתוך המקום של המצוקה, אנשים פוגעים אחד בשני, ואז אני באמת אומר, קשה מאוד לבן אדם להסיט את החיישנים שרואים את המצוקה של עצמו, אל המקום שרואה את המצוקה של השני, זה באמת קשה. אני מרגיש שלמשל בתוך המסע של עמי, במסע אל עמי, אני מרגיש שזה משהו שקרה. עוד לא לגמרי. עוד לא לגמרי. לא. אוקיי. עוד לא לגמרי. אני חושבת שמה שקשה פה, זה שהרבה פעמים אנשים מפגעים בגללם. לא בטוח שהבנתי מה אתה אומר. בגלל עצמם את מתכוונת? כן, בגלל עצמם. כלומר, כשנגיד אתה פוגע בגלי, היא נפגעת בגללה, לא בגללך. לא בגלל שאתה עשית משהו לא בסדר, אלא בגלל שהיא מפרשת את זה כמשהו לא בסדר. ואז זה נורא בעיה ליה, את צודקת ברמה הפסיכולוגית לגמרי. אני אגיד, את יודעת, גם אם נשווה את זה למקום הטיפולי, יש אפשרות לעזור לבן אדם לראות גם הרמה הטיפולית. תשמע, בעצם הסיבה שעכשיו זה כל כך הקפיץ אותך. אם יש מישהו אחר שרואה את זה. כן, כלומר, צריך שם מישהו שלישי. כן, המטפל יכול לבוא ולעזור. רגע, תשמע, זה שעכשיו כאב לך זה בגלל נכון, צודקת. אז צריך שכולם יעברו תהליך עם מישהו שלישי. רגע, אבל אני מרגיש שלפעמים זה עלול להיות מעקף. בתוך טיפול אישי, זה יותר פשוט לעשות את זה. בתוך טיפול זוגי, או בהקשר שלנו טיפול חברתי, זה יותר מורכב. כי אני אגיד, שוב, בחוויה של הטיפול הזוועתי שחוויתי אתמול, לא יכולתי לעשות את זה. כלומר, אם הייתי לבד עם כל אחד מבני הזוג, הייתי יכול עכשיו לצלול פנימה, ולהראות לבן אדם, הכל בסדר. מה הבעיה? שכשהם חוזרים הביתה, או אצלי בחדר במקרה הזה, כל הזמן האיום נמצא שם. כלומר, אתה לא מדבר עם מישהו על פוסט טראומה, כלומר, על אריה שפעם ניסה לטרוף אותו. עכשיו זה מנסה לטרוף אותו. זאת החוויה שלו. זאת החוויה שלו. עכשיו נכון, זה שייך לכל מיני פרשנויות פנימיות שיש לו, אני מסכים. אבל אם לא, בני הזוג יעצרו ויבינו שעבור השני עכשיו אני אריה שמנסה לטרוף אותו, ואני אקח אחריות על האריה שיוצא ממני עכשיו, אין לנו לאן ללכת. זה משהו שחייב לקרות. נכון, אבל לא תמיד אתה באמת אריה. לפעמים אתה באמת מתכוון לדברים הכי טובים. וזה לא עוזר, אבל הפריים הזה, זה לא עוזר, זה יכול להיות מעקף שבסופו של דבר כאילו עדיין מטיל את האחריות על השני. כאילו, אני מכיר את זה. מה, זה יש לך טראומה, בת ככה מהבית, תפתרי את הבעיות שלך. אבל ברגע שהוא אומר את זה, הוא אריה. נכון. אז הוא מאשים אותה, שוב, או לא משנה, יכולתי להגיד את זה גם בכיוון ההפוך, וזה נורא. ואני אומר, לא, נכון, אנחנו נגיע גם למקומות האלה, אבל זה השלב הבא, השלב הראשון, זה קודם כל להבין, רגע, אני עכשיו בנוכחות שלי מייצר איום אצל השני, יש לי אחריות על הדבר הזה. זה מרגיש לי קריטי. אוף, כמה דברים אנחנו צריכים לעבור עד שיהיה פה טוב, אלוהים. הוא שומע. אני התחלתי ממש להתפלל סטרייט, כאילו, שיהיה פה טוב, חלאס. לגמרי. וואי, אני ממש מזמינה לנו את הטוב, ואת היפה, ואת הבריא, ממש, ואת המוצלח, ואני רוצה שכולנו נשפוך אור על זה, ונשים פוקוס על זה, ונאמין בזה, ואז יקרה. לגמרי. אחלה.
אז אני אוספת את כל מה שאמרנו, אני עושה רגע סיכום השיעור מבחינתי. אין טעם להשקיע, מבחינתי ככה, קודם כל, צום חדשות, זה לא אומר שאנחנו לא מעורבים, זה לא אומר שאנחנו לא אכפתים, זה רק אומר שאנחנו בוחרים להשקיע את האנרגיה שלנו במקומות אחרים. ובצורה חכמה. נכון. 2, להשקיע אנרגיה בלנסות לשכנע את הצד השני זה חסר תוחלת. זה חסר תוחלת. 3, לא לוותר על כן לשתף בכאב. ולא לוותר על להקשיב לכאב של השני. ולא לוותר על להקשיב לכאב של השני. אז אנחנו 4. 5, להתעסק כמה שיותר בבניית אמון, כדי שנוכל לצמוח הלאה, להשתקם הלאה. זה 7. אנחנו 6. לא, עכשיו אמרתי 6, אני אומר. נדמה לי. לא, 5 זה בניית אמון, כן. whatever. כן. והדבר הבא זה שחלק משמעותי ממה שבונה אמון, זה שכל אחד יכול לראות שמי שמולו לוקח אחריות על החלקים שלו. כלומר, כדי שאני אוכל, זה לא מספיק להצהיר, אני רוצה לבנות אמון. אם אני רוצה לבנות אמון, אני צריך לראות איפה אני פוגע. ולהכריז, אני יודע שבזה אני פוגע. שהתנועה הזאת שלי, הנוכחות הזאת שלי, פוגעת בשני, אני לוקח על זה אחריות. לא רוצה שזה מה שיצא ממני. וגם כשאני לא מצליח, גם כשמשפריץ לי להגיד, אוקיי, משפריץ לי, אני לא רוצה שזה יצא. גם אם אני לא יודע איך להפסיק את השפריץ, אז להגיד לשני, שתדע לך, שזה משפריץ עליך, זה לא בגלל שאני רוצה, זה בגלל שאני בחוסר, תעזור לי. אני לא יודע איך להפסיק להשפריץ את זה. כל הזמן להחזיק את מה שיוצא ממני. זה מרגיש לי קריטי. אני לפחות מנסה, אני לא יכול להגיד שזה קל, מנסה לחיות ככה, גם בחיים האישיים שלי. הלוואי שזה יכול להיות ברמה הלאומית. טוב, אז נראה לי שאנחנו ניפרד כאן. אני מתלבטת אם להגיד עוד משהו אחד. תגידי, אני מתלבטת אז תמיד תגידי. כן? אתה לא הולך לאהוב את זה, אפרופו לשמור... בואי, נו. שמה התכנסנו לשמור דברים שאנחנו אוהבים. אז אני כן אגיד לסיום, בלי שנפתח את זה, כי זה נושא, זה כמו שיוצאים מטיפול ואומרים בדלת את הדבר הכי חשוב, אז אני כן אגיד, בהקשר של, בהתייחס לימים שאנחנו נמצאים בהם, של יום השואה, יום הזיכרון, יום העצמאות וכו', שהלוואי ונצליח לעשות את כל התהליכים האלה שדיברנו פה בינינו בתוך עם ישראל, כמה שיותר מהר, והלוואי ונזכה שלושתנו מהר לראות את הפירות של זה ואת התוצאות של זה, ואחרי שנעשה את זה נצטרך לעשות את זה גם עם השכנים שלנו, לא תהיה לנו ברירה. את יודעת מה הדבר הכי קשה? שחשבתי שאני לא אוהב לשמוע את זה. מה פתאום? ברור. אין שאלה בכלל. ברור שזה החלום, שזה החזון שאליו אנחנו רוצים להגיע וגם לפעול למענו. יכול להיות שיש בינינו מחלוקת לגבי מה השלבים בדרך לשם. מה השלבים ואיך. אבל החלום הוא משותף לגמרי. יופי. אז אני שמחה שאמרתי את זה ואני שמחה שאנחנו מסכימים. ובואו נראה את האור ונמשיך להחזיק את האור, נמשיך להחזיק את האור, נמשיך להחזיק את האור ואת הטוב ואת המתפתח ואת ההקשבה, ולא לחשוב שאנחנו צודקים. את יודעת ליה, אני מרשה לעצמי, בסדר? משמעותי לי לשמוע אותך אומרת את זה. ממש. כי דווקא כשאת יושבת פה ומתמודדת עם הסרטן. גם עם הסרטן. גם עם הסרטן. כן. לא חסרות התמודדויות לגמרי. ולשמוע אותך מחזיקה את המקום הזה. שאומר, כן, בואו נחזיק את הטוב, נאמין בו.
זה לא ממקום מנותק אי שם אני לא יודע איפה. את אומרת את זה מהשבילים עצמם, בתוך הבוץ, בתוך האבנים שפוצעות בדרך, זה לא מאיזשהו ממרומי האולימפוס. אז תודה שאת אומרת את זה. תודה. אני מעריכה את זה. אני אוהבת אותך מאוד. תודה לכם. נפגש בפרק הבא. להתראות.